פרשת פקודי יום שישי. ככל אשר ציווה אדוני את משה כי ינשאו בני ישראל, איס כל הו אבוידו. ככל דפקיד אדוני את משה, כן עבד בני ישראל יעד כל פלחנה. וירמו אישה את כל המלוכו, והנה יעשו איסו כאשר ציווה אדוני כן עשו, ויבורכו איסו מוישה. וחזה משה את כל עבידתא והעבדו יתא, כמעט דפקיד אדוני כן עבדו, וברך יתרון משה. אומר רשי, ויברך אותה משה, אמר להם, יהי רצון שתשרה שכינה במעשה ידיכם, והיא נויה, השם אלוהיכנו, עולנו, והוא אחד מיוד א' מזמורים שבתפילה למשה. וידבר אדוני אל מוישה לאמור, ומלא לאדוני אל מוישה לאמור, ביום החוידש הורישוין באחד לחוידש, תוקים אס משכן אוי אל מוייד, ביום הירח הקדמה, בחד לירח התקים ית משכנה משכן זימנה, ושמתוי שום, איס ארוין הו אידוס וסקו איסו על הו אורוין אספו רויכס ותשב ידמן ית ארונה דסעדותה ותתל על ארונה יד פרוכתה ואיסו אס השולחון ואורחתו אס ערכוי והי ואיסו אס אמנוירו והעל איסו אס נירו איסאו ותא אל יד פתורה ותא סדר יד סדרי ותא אל יד מנרתה ותדלק יד מוצינה ונוסתו אס מזבח הזהוב לקטוי רס לפני ארוין הו אידוס ושמתו אס מוסך הפסח למשכון ותיתן יד מדבך דדה ולקטורת בוסמי הקדם ארונה דסעדותה ותשב יד פרס הדתרה למשכנה ונוסתו איס מזבח אוי לא לפני פסח ומשכן אוי אל מועד ותיתן יד מדבך דעלת הקדם תרה משכנה משכן זימנה ונוסתו איס הקיור בין אוי אל מועד ובין המזבח ונוסתו שום מוים ותיתן יד קיורה בין משכן זימנה ובין מדבך ותיתן תמן מיה ושמתו אס חוצר סובי ונוסתו אס מסך מוסך שער חוצר ותשב ידרת סחור סור ותיתן יד פרס הדתרה דרתה ולוקחתו אס שמן המשחו ומושכתו אס המשכון ואס כל אשר בוי וקידשתו איסוי ואס כל קהילוב והויו קוידש ותיסב יד מישך דירבותה ותרב יד משכנה ויד כל דיבי ותקדש יתי ויד כל מנוי ויהי קודשה ומושכתו אס מזבח רואילו ואס כל קהילו וקידשתו אס המזבח והויו המזבח קוידש קודושים ותרא ביתמד בך דעלת אביית כל מנוי ותקדש יתמד בך ויהי מד בך קוידש קודשין ומושכתו אס הקיור ואס קנוי וקידשתו איסוי ותרא בי יד קיור אביית בסיסי ותקדש יתי ויקבתו אס אהרון ואס בונו ולפסח הוי אל מויד ורוחצתו איסו במויים ותקרב ית אהרון ויד בנוי לתרא משכן זימנה ותסחי יתרון במאיה וילבשתו אס אהרון אס בגדי הקוידש ומושכתו איסוי וקידשתו איסוי וכיהן לי ותלבש ית אהרון ית לבושי קודשה ותרא ביתי ותקדש יתי משמש קדמי ואס בונוב תקריב וילבשתו איסום קוטונויס ויד בנוי תקרב תקרב ותלבש ית הון קיטונין ומושכתו איסום כאשר מושכתו אס אביהם וכיהנו לי ואיסו להיו ישלהם מושכוסום לכהונס או אילום לדי רויסום ותרא ביתון כמדי רבית היית אבוהון משמשון קדמי ותהי למהבי לאון רבותון לכהנות עלם לדרי הון ויעש מוישה ככל אשר ציבור אדינו יו איסוי כן אוסו ועבד משה ככל תפקיד אדינו יתי כן עבד ויהי רגע דילגנו פה על רשי אני רואה וסקותה על הארון לשון הגנה שרי מחיצה איתה וערכתה את ערכו שתי מערכות של לחם הפנים ויהי בחוידש הראשון בשונו השיניס באחוד לחוידש הוא קם המשכון ואב הביאח הקדמה בשעת התנייתה בחד לירחה איתה קם משכנה ויוקם מוישה אס המשכון ויתן אס אדונו ויוסם אס קרושו ויתן אס בריחוב ויוקם אס עמודוב ואקם מושיית משכנה ויאב יד צמחוי ושב יד אפוי ויאב יד אברוי ואקם יד עמודוי ויפרוס אס אויל על המשכון ויוסם אס מכסה אויל אולוב מלמולו כאשר ציבור הדינוי אס מוישה ופרס יד פרסה על משכנה ושב יד חופה דמשכנה אלוי מלעילה כמדיף הקיד הדינוי יד משה רשי ויפרוס את האוהל הן יריעות האיזים ויקח ויתן אס הו אידוס על אל הו אורוין ויוסם אס הבדים על הו אורוין ויתן אס הקפרירס על הו אורוין מלמולו ונשיא ביאבי הצעדות על הארונה ושבי את עריכי על הארונה ויאבי את כפורת על הארונה מלעילה ואת העדות אומר רשי זה הלוחות ויובי אס הו אורוין אל המשכון ויוסם אייס פרויכס המוסוך ויוסך על ארוין הו אידוס כאשר ציבור אדינו יש מוישה, ואי אליית ארונה למשכנה, ושבי את פרוך את הדפרסה, ואת אל ארונה לסעדותה, כמעט יפקיד אדינו יד משה, על ירח המש...
עוזרת לא למדנו, והייתן את השולחון באוי אל מויד על ירח המשכון צופוינו, מחוץ לפורייחס, ויאבי את פטורה במשכן זימנה על צידה דמשכנה, וציפונה מברה לפרוכתה, על ירח המשכן צפונה, צפונה אומר רשי, בחצי הצפוני של רוחב הבית, ירח כתרגומו צידה, צד, כירח הזה שהוא בצידו של אדם. ויערו יכולו וערך לחם לפני הדינוי, כאשר ציבו הדינוי אס מוישה, וסדר עלו יסידור דילחם, קדם הדינוי כמעט יפקד הדינוי את מוישה, ויוסה מסמנוירו באוי אל מויד, נויכח השולחון, על ירח המשכון, נג בו, ושבי יתמנה אותה במשכן זימנה לקבל פתורה, על צילד המשכנה לדרומה. ויוסה, זה כבר אמרנו, ויעל הנירויס לפני הדינוי, כאשר ציבו הדינוי אס מוישה, ועד לקבוצינה, קדם הדינוי כמעט יפקד הדינוי את מוישה. ויוסה מזבח הזוהו באוי אל מויד לפני הפורייחס, ושבי יתמד בחדדה ובמשכן זימנה קדם פרוכתה, ויקטרו לא וקטרס סמים כאשר ציבו הדינוי אס מוישה, ואקטרה לא יקטרס מוסמין כמד יפקיד הדינוי יד משה. רשי ויקטרה עליו קטורת שחרית וערבית, כמו שנאמר בבוקר בבוקר, בהיטיבו את הנרות יקטירנה, ובהעלות הארון את הנרות בין הארבעים יקטירנה, אז גם בבוקר וגם בערב. ויוסמס מסך הפסח למשכון, ושבי יד פרס הדתרה למשכנה, ואיס מזבח אוילו, סום פסח משכן אוי אל מועד, ויעל עולו וסו אילו ואיס המנחו, כאשר ציבו הדינוי אס מוישה, ויעת מד בחד העלת השבי מיתרה מאשכנה, מאשכן זימנה, והסיקה לו יעת עלת ויעת מנחתה, כמד יפקיד הדינוי יעת משה. ויעל עליו אומר רשי, אף ביום השמיני למילואים, שהוא יום הקמת המשכן, שימש משה והקריב קורבנות ציבור, חוץ מאותן שנצטווה אהרון בו ביום, ביום השמיני למילואים, חלק מהקורבנות הצטווה אהרון, שנאמר קרב אתה אל המזבח, קרב אל המזבח. עכשיו, את העולה, זה עולת התמיד, זה משה רבינו עשה, ואת המנחה, מנחת הסכים של תמיד, כמו שנאמר, וישרון סולת בלול בשמן. והיו עושה מסקיור בין אוי אל מועד ובין המזבח, והייתן שומו מים לרוחצו, ושבי יד כיור בין משכנזימנה ובין מדבך, ויהב תמד מיה לקידוש. ורוחצו ממנו מוישה ואהרון ובנו וסיידיהם ועשר רגליהם, ומקדשים מיני משה ואהרון ובנו יד ידיון ויד רגליון, רשי, ורחצו יום שמיני למילואים ושבו כולם לכהונה, ותרגומו ומקדשון מיני כמו בו ביום קדש משה אימהם. אז גם משה היה צריך את הקידוש ידיים ורגליים. בבוי אוי אלו אל מוידו וקורבוסום אל המזבח ירחצו, ירחוצו, כאשר ציבו הדינוי יש מוישה במי אלהון למשכן זימנה ובמקרבהון למד בחיי קדשון כמעט יפקיד הדינוי יד משה. ויוקם ובקורבתם אומר רשי כמו ובקורבם כשיקרבו, ויוקם בסך חוצר סביב למשכון ולמזבח, ויתנס מוסך שער חוצר, ויחל מוישה שם לוחו, ואקם ידרת סחור סחור למשכנה ולמד בך, ויאב יד פרס הדיתרם הדרת, ושיצא עם משה ית עיביד. ויחס עונון אסוי אל מועד וכבויד הדינוי מולה אס המשכון, וחף הענן ית משכן זימנה, ועיקר עד הדינוי יתמלי ית משכנה, ולא יוכויל מוישה לבוי אלו אל מועד, כי שוכן אלו ועונון, וכבויד הדינוי מולה אס המשכון, ולא יחיל משה למי אלה משכן זימנה, הרי ישרה אלו יעננה ועיקרה הדינוי יתמלי ית משכנה. רשי, ולא יכל משה לבוא אלו אל מועד, וכתוב אחד אומר ובבוא משה אלו אל מועד, אז הוא יכל או לא יכל לבוא. בא כתוב השלישי ויכריע ביניהם, כי שכן עליו וענן, אמור מעטה, כל זמן שהיה עליו וענן, לא היה יכול לבוא. הסתלק יענן, נכנס ומדבר עם הון. ובהי עולו יישא עונון מעל המשכון, יישאו בני ישראל בכל מסעיהם, ובהסתלקו תנן המילווה עם אשכנה נתנת לבני ישראל בכל מטלני הון. ואם לא יהיה עולה הענן ולא יישאו עד ימי עולוסוי, ואם לה יסתלק עננה ולה נתלין עד יום עדי יסתלקותי, כי ענן הדינוי על המשכון יימום, ואיש תהיה לילה בוי, והנה יכול בייס ישראל בכל מסעיהם. הרי ענן העיקר עד הדינוי על משכנה באיממה, וכי זו ישתה הווה בליליה בי לעיני כל בייס ישראל בכל מטלן היון. אומר רשי, לעיני כל בית ישראל בכל מסעיהם, בכל מסע שהיו נוסעים, היה הענן שוכן במקום אשר יחנו שם. מקום חנייתם אף הוא קרוי מסע, וכן וילך למסע, וכן אלה מסעי, לפי שממקום החנייה חזרו ונסעו, לכך נקראו כולן מסעות. חסלת פרשת פקודי. משנה, מסכת ידיים פרק א'. מי רביעית נותנים לידיים,
זאת אומרת, אם יש לך כמות של רביעית, בסדר גמור, אתה יכול ליטול ידיים. גם לאחד וגם לשניים. למה? הרי זה ברור שזה שיבוא שני כבר אין לו פה רביעית. אבל כיוון שזה נקרא שיירי טהרה, שבהתחלה נטלו פה מרביעית, אז השיריים אפשר להשתמש. גם לנטילת ידיים. זה אם מדובר על רביעית. אם יש לו מחצית לוג, אז זה טוב לשלושה או אפילו לארבעה. אבל אם יש לו מי לוג, אז הדין הוא שמותר לחמישה ולעשרה וגם למאה. אם בסוף נשאר מספיק באמת ליטול ידיים מושלם, לא אכפת לי כמה אנשים יתלו מזה. רבי יוסי אומר, ובלבד שלא יפחות לאחרון שבהם מרביעית, כי לפי דעת רבי יוסי אין דבר כזה שירי טהרה, אלא תמיד צריך להיות מינימום רביעית. מוסיפים על השניים ואין מוסיפים על הראשונים. אם אדם נטל ידיים עד פה, בפעם הראשונה, עכשיו הוא רוצה ליטול את השאר, לא עובד. אבל אם בפעם הראשונה נטל את הכל, ואז הוא רוצה פעם שנייה, הוא נטל רק עד פה, הוא רוצה להוסיף, זה אפשר. משנה ב', בכל הכלים נותנים לידיים, אפילו בכלי גללים, בכלי אבנים, בכלי אדמה, אין שום בעיה. אבל אין נותנים לידיים, אי אפשר לעשות נטילת ידיים, לא בדפנות הכלים, שזה שברי כלים, זה לא נקרא כלי, ולא בשולי המחץ, משום גם כן זה שברי כלים. ולא במגופת החבית, במגופת החבית זה המכסה של החבית, כל הדברים האלה זה לא טוב. ולא ייתן לך ועירו בחופניו, הוא רוצה לתת לו מים. מפני שאין ממלאין ואין מקדשין ואין מזין מי חטאת ואין נותנים לידיים אלא בכלי, גם מי חטאת וגם נטילת ידיים זה רק בכלי. ואין מצילין בצמיד פתיל אלא כלים. מה שאמרנו שצמיד פתיל בכלי חרס שנמצא מים שנמצא בתוכו משהו והוא מוצא באוהל המת, אז צמיד פתיל מציל עליו. אין מצילין בצמיד פתיל אלא כלים, ולא מה אומר הרב, צמיד פתיל, שברי כלי חרס שיקיפן צמיד פתיל ומונחים באוהל המת, אין מצילין על מה שבתוכן, רק אם זה כלי שלם. שאין מצילין מיד כלי חרס, אלא כלים. משנה ג', המים שנפסלו בשתיית בהמה, אז בשביל נטילת ידיים הם לא טובים, אבל בשביל טבילת ידיים, לא נטילה אלא טבילה, אז זה כשר. לכן, המים שנפסלו משתיית בהמה, בכלים פסולים, כי זה נטילת ידיים, אבל בקרקעות כשרים, כי זה טבילת ידיים. נפל לתוכן דיו, קומוס, קנקנטום, ונשתנו מראיהן, הדין הוא שפסולים. עשה בהם מלאכה או ששרה בהן פיתו, פסולים. אבל שמעון התימני אומר, אפילו נתכוון לשרות בזה ונפל השני כשירים. אומר הרב, ביטמיה, וכי אפילו נתכוון לשרות פיתו במקום אחד ונפל במקום אחר, יהיו פסולים? והלא לא נתכוון ולא ביטלם, אלא ודאי כשירים הם, ואין הלכה כרבי שמעון התימני. משנה ד', הידיח בהם את הכלים, או שמיכה בהם את המידות. אז הדין הוא שהם פסולים. למה? כי נעשה בהם שימוש במים האלה. מה הדין אבל אם הידיח בהם כלים מודחים? או חדשים. הדין הוא שקשרים. זה לא נקרא שנעשה בהם מלאכה. רבי יוסי פוסל בחדשים, ואין הלכה כרבי יוסי. משנה ה', המים שהנחתו מטביל בהם את הגלוסקין, הוא שם את העיסה במים, ואז שם בתנור, זה פסול, זה נקרא שנעשה בהם מלאכה. אבל כשהוא מדיח את ידיו בהם קשרים, כלומר, הוא לא מדיח כדי לרחוץ ידיים, אלא כל פעם הוא לוקח מים מהקערה, ושם על הלחם. זה לא פוסל את המים האלה לנטילת ידיים. הכל כשירים ליתן לידיים, אפילו חרש או טבע קטן יכולים ליטול ידיים, כי זה נקרא כוח גברה. מניח חבית בין ברכה ונוטל, כלומר הברכיים מתים את החבית, זה גם נקרא כוח גברה. מתה חבית על צידה ונוטל, גם זה נקרא כוח גברה. והקוף נוטל לידיים. כי העיקר שיש כאן כוח, לא, אני לא צריך דווקא שזה יהיה בן אדם. רבי יוסי פוסל בשני אלו, ואין הלכה כרבי יוסי. גמרא, מסכת נידה דף יוטט עמוד ב', רב נחמן אמר, כדם הקזה, הצבע צריך להיות כדם הקזה, מייטי ועם מעשבת עלה רבי מאיר בקילור,
ורבי תלה בשרף שקמה. רבי מאיר ראה כתם של דם של, שלא ידעו אם זה של האישה הזאת או לא, אז הוא תלה את זה בקילור. מה זה בקילור? זה משהו אדום שהיא התעסקה באדום הזה, אז הוא אמר זה בא מזה. עכשיו, ולמרות שהקילור הזה הוא לא כזה אדום כמו דם הכזה, בכל זאת הוא תלה בזה, ולהגיד שהאישה תאורה. ורבי תלה בשרף שקמה, ושוב פעם, זה לא מספיק אדום כמו דם הכזה. מה אליו האדום? לא אומרת הגמרא, השאר דומים. מדובר פה שזה לא היה דם אדום, אלא יש שאר סוגי דמים. אומרת הגמרא הלאה, המימר ומרזוטרה ורב אשי אבויית ויקמי אומנה. הם ישבו לפני אדם שמקיז דם, שקלי ליקרנה קמייתא להמימר, חזיי, אמר להו, אדום כדתנן כי היי. מה שכתוב במשנה שדם של אדום זה, זה הצבע הזה. שקלי להחריטי, אומר להו, אישתני, או, אחרי שכבר יצא הקילוח הראשון, זה כבר לא הצבע האמיתי. אמר רב אשי, כגון אנה, דלא יד אנה בין היי להי, לא מבעיל, למח זה דמה. אני לא יודע להבדיל בין זה לזה, אז לא מתאים שאני אסתכל דמים, כי אני לא, אני אתבלבל ולא יודע לפסוק. זוהר, יתרו פרשת, יתרו דף פיתת עמוד ב', תו אמר רבי שמעון, כתיב לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת, מה יתאמה? בגין דלא יתחזי דינה בהי יומה, כיוון שאין דין ביום הזה. והיא תאימה הלגבוה סלקה, ואם תאמר הרי לגבוה עולה האש. אז ממילא, למה במזבח היה אש? אם אתה אומר שאין דינים בשבת, אז למה במזבח כן היה אש? התשובה היא, והיא תאימה הלגבוה סלקה, בכל מושבותיכם כאמר, ולא לגבוה. בסדר, באמת התורה אסרה רק במושבותיכם. והעוד סלקה לגבוה, והאש שעולה לשמיים, למזבח, לאיקפיה לדינה אחרה סלקה. זה משהו אחר, אותה אש עולה להכניע לדין אחר. דתנינן, אית אשה, אחלה אשה, יש אש שאוכלת אש, וזה האש הרוחנית הזאת של המזבח. ואש הדמד בך, אכלה אשה אחרה, אדרבה, זה אוכל את האש לדינים. ובגין כך התגל יעתיק הקדיש הבאה יומה מכל שאר יומין, ובגלל שאין דינים ביום הזה, לכן ביום השבת מתגלה העתיק הקדישה מיותר מכל הימים האחרים, ובזימנה די התגל יעתיקה לא התחזי דינה כלל, וכל אילאין ותתאין משתכחין בחדוות השלימה, וכל העליונים והתחתונים מצאים בשמחה שלימה, ודינה לא שאלת, ואין, הדין לא שולט. תנה, כתיב כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, ששת ימים ודאי, ולא בששת, אלא זה מושגים גבוהים שספירות ועניינים. בסדר. ואנה יומין קדישין אילאין איקרון, הם נקראים ימים קדושים עליונים, יומי דשמה קדישה התקלל בהו ואינו נתקלילן בי. זה ימים שהשם הקדוש נכלל בהם והם נכללים בו. זכח ולקון די ישראל מכל אמין, עליי וכתיב ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. הלכה פסוקה, רמב"ם מלכות תפילה פרק ב', לא ייתן אדם בערב שבת כלים לאומה נוכרי לעשותן, אף על פי ש... נראה לי שזה הלכות שבת, שזה טעות כאן בפסה. לא ייתן אדם בערב שבת כלים לאומה נוכרי לעשותן, אף על פי שפסק אמו, אלא בכדי שיצא בהן מביתו קודם שחשיכה. וכן לא ימכור אדם חפציו לנוכרי, ולא ישאילנו ולא ילבנו ולא ימשכננו, ולא ייתן לו במתנה, אלא בכדי שיצא באותו חפץ מפתח ביתו קודם השבת. שכל זמן שהוא בביתו, אין אדם יודע אי מתי נותן לו. וכשיוצא נוכרי מביתו בשבת וחפץ בידו, וחפץ ישראל בידו, יראה כמו שילבאו לנוכרי או משכנו, או פסק כמו הוא מחר לו בשבת, שזה אסור. אז לכן צריך לדאוג שיצא לפני השבת. הנותן איגרת לנוכרי להוליכה לעיר אחרת, אם קצץ עמו שכר הולכה מותר, ואפילו נתנה לו ערב שבת עם חשיכה, והוא שיצא בה מפתח ביתו קודם השבת. ואם לא קצץ? אז אם יש במדינה אדם קבוע שהוא מקבץ האיגרות ושולח אותם לכל מדינה ומדינה עם שלוחיו, אז מותר לתן לנוכרי האיגרת, והוא שהוא יהיה שהות ביום, כדי שיגיע לבית הסמוך לחומה קודם השבת.
שמה זה שמקבץ האיגרות בשולחן ביתו סמוך לחומה הוא. ואם אין שם אדם קבוע לכך, אלא הנוכרי שנותנים לו האיגרת הוא שמוליכה לעיר אחרת, אסור לשלוח ביד הנוכרי האיגרת לעולם, אלא אם כן קצץ לו דמים. מוסר, מספר שערי קדושה חלק ב' שערי אמרו רבותינו זיכרונם לברכה, אפילו דברים שאין בהם ממש, הם נכתבים על פנקסו של אדם וקוראים לפניו בשעת מיטתו. ואמרו רבותינו זיכרונם לברכה, שתיקתו של אדם מביאתו לידי ענווה, והענווה היא ראש לכל יראת שמיים. ובשעה שאינו עוסק בתורה, יהיה דומם ומדביק שפתותיו זו לזו כשתי ריחיים ששוכבות זו על זו, מפני שצדקותיו וזכויותיו כולן של אדם אינן מספיקות במה שיוציא בשפתיו. אשרי מי שישים עצמו אילם וחרש וחיגר וסומה, וכל כך למה? כדי שלא יכתב ויחייב עצמו ואת עבריו לגיהנום. וכן דוד הוא אומר, ואני כחרש לא אשמע וכאילם לא יפתח פיו. ובספר הזוהר, ולית לך הבל דלית להיקלה, וכל אינון מילין די ישתדל בעובר נש, דלב אינון לפולחן הדקות שבריחו. כל הדברים שדם עושה שהם לא שייכים לעבודת השם, האי מילה התאבית מנה הבל, ושטת באלמה, זה עושה הבל בעולם, ואז זה הולך בעולם, וחד נפקת נשמת היהו הבל מגלגל עלי באלמה, ודה איהו, ואת נפש אויביך יקלענה בתוך כף הקלע. ואמרו שם, ותלבש אסתר מלכות, אוליפנה קולמן דנתר פומי, ולישני זכי להתלבשה ברוח קודשה. כל אדם ששומר את פיו ולשונו, זוכה שיתלבש בו רוח קדושה. נו, אורך השם סיימנו את ספר שמות.